אבעבועות רוח היא מחלה ויראלית נפוצה בגיל הילדות, אך בשנים האחרונות היא נוטה לפגוע גם במבוגרים. אצלם היא עלולה להיות מסוכנת במיוחד. המחלה מלווה בחום, כאבי ראש ובטן, חוסר תיאבון והרגשה כללית גרועה, ובאה לידי ביטוי חיצוני בהופעת נגעים על אור החולה, תוך שהיא גורמת אי נוחות רבה. על תסמיני המחלה ואופן אבחונה, בסרטון הבא. מחלת אבעבועות רוח, כפי שכבר אמרנו, אינה מחלה מאוד שכיחה באוכלוסייה צעירה ובריאה. בשנים האחרונות אנחנו פחות רואים התפרצויות בילדים, כי כבר מזה מספר שנים החיסון נכנס כחלק משגרת החיסונים בגיל שנה ובכיתה א', כך שאם פעם ראינו התפרצויות כל כמה שנים, היום להתפרצויות הן לעתים יותר רחוקות, אבל אנחנו עדיין רואים שהמחלה מסתובבת בקהילה, ומדי פעם יש מבוגרים שחולים, כאשר המחלה, אם בילדים היא מחלה קלה, במבוגרים עלולה להיות מחלה יותר קשה. יש כמה אוכלוסיות שעלולות להיפגע במיוחד ממחלת אבעבועות רוח. אחת זה ילדים או אנשים בכלל שיש להם מחלות עור קשות, כמו פסוריאסיס, אסתמה של העור או אטופיק דרמטיטיס. אצלם הנגעים העוריים שמתחילים כקטם, בהמשך קטם מובב, שלפוחית וקיב, עלולים להסתבך על ידי זהום מחיידקי עור, כמו סטרפטוקוקים, סטפילוקוקים, והחיידקים האלה עלולים לזהם את הפצע ורואים שיש מוגלה מסביב לפצעים, אבל החיידקים האלה עלולים גם להיכנס לתוך זרם הדם ולגרום למה שאנחנו קוראים בקטרמיה או ספסיס, סיבוך קשה, נדיר ביותר, אבל קשה מאוד של אבעבועות רוח, במיוחד בנשים עם מחלות עור. הקבוצה השנייה שעלולה להיפגע מאבעבועות רוח היא אוכלוסייה מבוגרת, בעיקר אם היא מדוכאת חיסון. ככל שהגיל עולה, הסיכון לסיבוך יותר גבוה. אחד מהסיבוכים השכיחים זה דלקת ריאות ויראלית, מה שאנחנו קוראים פנאומוניטיס, עם קוצר נשימה, ירידה בריכוז החמצן, ויש מקרים שיש צורך אפילו בהנשמה. שוב, זה נדיר, אבל זה קורה באנשים מדוכאי חיסון ובאנשים מבוגרים מאוד. הקבוצה השלישית במיוחד היא נשים בהיריון. רוב הנשים בגיל הפוריות היום מחוסנות באופן טבעי, כי חלו במחלה. יש לציין שמי שחלה הוא מוגן כנגד מחלה לכל החיים. כנ"ל מי שקיבל שתי זריקות. אמנם לפעמים מי שחוסן מקבל את המחלה, אבל היא מאוד מאוד קלה, כך שהחיסון הוא טוב למניע של מחלה קשה, הוא טוב אבל טיפה פחות למחלה קלה. בכל אופן, אם אישה בהיריון נחשפת למישהו שחלה באבעבועות רוח, על הרופא מיד לשלוח אותה לעשות בדיקת דם, על מנת לוודא על פי נוגדנים האם היא חלתה בעבר ומוגנת, או האם היא אינה מוגנת ועלולה לפתח את המחלה. באישה הרה, המחלה עלולה להיות קשה במיוחד גם לאישה, אבל גם המחלה, הווירוס עלול לעבור לתינוק, לגרום למחלה הורית שהתינוק ייוולד עם הצטלקויות, וגם עם פגיעה במערכת העצבים. מה יש לעשות אם אישה נחשפת ואין לה נוגדנים? היא יכולה לקבל, היא צריכה בעצם לקבל עד 10 ימים מהחשיפה. יש חיסון סביל, מה שנקרא אימונוגלובולינים, שעשויים להגן כנגד הדבקה של התינוק וכנגד מחלה קשה אצלה. כך שאם אני מסכמת, אנחנו מדברים על מחלה קלה ורוב אוכלוסייה, קשה בילדים או מבוגרים שיש להם מחלת עור, בנשים מדוכאי חיסון ובנשים בהיריון, ויותר חשוב מזה, ניתן למנוע את המחלה על ידי חיסון שהוא יעיל, בטוח וניתן כחלק משגרת החיסונים בגיל שנה ובכיתה א'.